שלום לכולם, ותודה על ההזדמנות ועל ההצגה. וההרצאה הזאת היא בעצם מבחינתי כמו עוד נדבך בגישה שלי, שבעצם כולנו צריכים להבין את המשמעות של המילה אותנטיות ממש ליסודה. כי אנחנו חיים בעולם שבו הכל הפך להיות בעצם הצגה חיצונית. לא צריך לספר יותר על כל מה שקורה ברשתות, התמונה יותר טובה והתמונה פחות טובה, ואם עשו, אני אפילו לא זוכרת איך קוראים לזה, את הפוטושופ בעצם וכולי. והעניין הוא שהגישה הזאת של המונעת בעצם מלהיות בעצם זה שאחר ימצא חן, שאני אמצא חן בעיני האחר, היא עולה לנו בהרבה, גם בהיבט הפיזי, גם בהיבט הנפשי, והיא יוצרת שחיקה לאורך זמן, ולכן המילה אותנטיות היא מאוד מאוד חשובה, לא כמליצה ולא כמו דבר שכבר הפך להיות, נו, אני אותנטי, ואז אני בא ואני צועק ואני מתנזף, ואני נוזף ואני בא מתוך הכעסים שלי כביכול. זו לא אותנטיות. אז רק כמה איזושהי הגדרה כזאת שבעצם אני קודם אשים את זה במסגרת ככה את ההרצאה. מה שאני באה להגיד שבעצם אותנטיות היא לא תכונה רוחנית, אלא היא בעצם מנגנון ביולוגי פסיכולוגי, והוא מאוד חיוני כיוון שבעצם התודעה שלנו מובילה דרך המודעות לאותנטיות, והיא בעצם מייצרת לנו מאפשרת לנו ליצירת מציאות שאני מקווה שאני אראה לכם תכף. אז רק בשביל אישור המושגים, התודעה היא בעצם כמו מרחב גדול, אולי אפשר לדמיין נניח ספרייה גדולה, שכשאני פועלת במודעות, אני באופן מודע ניגשת כמו לתא מסוים, ושולפת מידע מסוים שהופך להיות מודע. זאת אומרת, המודעות היא בעצם הכלה, התודעה היא כמו כלי שמכיל, המודעות בעצם אוספת את הנתונים, ובעצם עם האותנטיות פועלת. אז כשהאותנטיות פועלת מתוך האני עצמי וערכי הליבה שלנו, אנחנו בעצם יוצרים סינכרון של הכימיקלים, וכאן אני גאה להכניס את הקטע הכימי שבעניין, שהכימיה היא כל כך בסיסית עבורנו בחיי יום. אז אנחנו בעצם מפעילים את הכימיקלים, ההורמונים הבסיסיים, ובעצם כשאנחנו מופעלים מתוך מצב של אותנטיות, אנחנו מפחיתים את כמות הקורטיזול, שזה הורמון הסטרס שמופרש. אני רק רוצה לתת הקבלה, כשאני רוצה בעצם להתנהל מתוך מקום שאני אמצא חן בעיני מישהו, אז אני פועלת בהיבט חברתי, ובדרך כלל זה משהו שהוא מתמשך, כמו למשל בעבודה, כמו ביחסים, מערכות יחסים וכו'. זה גורם למה שנקרא, לאפקט שהקורטיזול בעצם שוחק את המשאבים שלנו, הורמון הסטרס, ובעצם אנחנו יוצרים, אנחנו שוחקים את המציאות הפנימית שלנו. בשעה שאם אנחנו נעבוד בצורה שהיא אותנטית, אנחנו נתחבר לערכים שלנו. למשל, אם אני בן אדם לא אוהב לדחוף מרפקים וכולי, ואני באה לעבודה ומאמינה, ונראה לי שהבוס שלי רוצה התנהגות כזאת, ואני מנסה לשחק אותה, אני בעצם, הקורטיזול כל הזמן מופרש באופן עקבי כשאני מגיעה לעבודה, לפני העבודה, אחרי העבודה וכולי. אם אני אגיע מתוך מקום שבו אני פועלת מתוך עצמי, אני אשחרר פחות קורטיזול, המערכת שלי תהיה יותר יציבה, אני אוכל לפעול מתוך המקום שבו אני בעצם מחוברת לכל המערך הפנימי שלי, וכך אני בעצם יוצרת, מאפשרת שחרור של דופמין שמאפשר ניבוי של הצלחה, שהוא בעצם הורמון התגמול, ובכך אני יכולה בעצם להיות במקום שהוא גם יותר, יש בו, מאפשר יותר אמון, פחות חשדנות וכולי, וכך גם משתחרר ההורמון האוקסיטוצין, שבכלל גורם להרגשה טובה. אז איפה כל זה קשור לנושא של מציאות, יצירת מציאות? אם ניקח למשל סיטואציה סתמית, שאני רוצה למצוא, יש ארוחה מסוימת בעבודה, ואני רוצה למצוא חן בעיני המעסיק, בעיני הבוס, אז לכאורה אני אביא מתנה, כיבוד, משהו שהוא אוהב, וזה משהו שנוגד לערכים שלי, כמו נגיד בן אדם שמעשן או לא מעשן וכו'. אם אני אבוא מתוך המקום העצמי שלי, אני אתנהל בסעודה הזאת, במפגש הזה, בצורה יותר אותנטית, יותר מחוברת, יותר קוגניטיבית,
וכך אני אגיע לתוצאות יותר מוצלחות. זאת אומרת, הכל בעצם מוביל לכך שהפעלת הארבעת הכימיקלים האלה בעצם, שלושת הכימיקלים האלה בעצם מובילה אותנו באיזה גישה נתנהל. זאת אומרת, באיזה צורה אנחנו נביע את עצמנו, ואנחנו בעצם ניצור מצב שבעצם, כשאנחנו אותנטיים, אנחנו מאפשרים לכימיה ולתודעה שלנו לעבוד בסינרגיה, ואז המציאות היא בעצם המציאות הסובייקטיבית שלנו, אבל היא לטובתנו, כי היא באה מתוך הגישה הפנימית המועילה והמטיבה שלנו. תודה רבה לרונית, באמת חיבור מרתק של כימיה ותודעה. אז נחזור אלייך בשלב השאלות. אנחנו עוברים עכשיו למנדל כהן, שיש לו נושא מעניין. הוא יספר לנו על חוויה אישית המגלה את יכולת הקריסטלים.